בספרי המקובלים כתוב שכאשר הקדוש ברוך הוא מאיר אור גדול בעולם, העולם לא יכולים לקבל את האור הזה. אין לנו הכנה, אין לנו כלים נפשיים לקבל אור גדול מאוד. אבל לפעמים חייבים להאיר את האור הזה. משמיים יודעים שחייבים להאיר את האור הזה. אומר רבנו אריה הקדוש, מה הקדוש ברוך הוא עושה כדי להמשיך את האור הזה ושנוכל לקבל את זה? אומר רבנו אריה, הקדוש ברוך הוא מלביש את זה בהסתרות גדולות. יש ערפל גדול שמקיף ועוטף את האור הגדול הזה. ואנחנו, הדבר ראשון שאנחנו רואים, אנחנו חווים את הערפל. מה זה הערפל? הערפל זה כל מה שעובר עכשיו על העולם. כל המלחמות הרוחניות, הנפשיות, הגשמיות, כל המאורעות זה למעשה הערפל שהקדוש ברוך הוא עוטף את האור הגדול שיורד לעולם. ואנחנו מתבלבלים מהערפל הזה. רבנו הקדוש כותב בספר ליקוטי מוהר"ן שהצדיקים הגדולים יודעים לברר את האור מתוך החושך. וזה מה שכתוב, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. הערפל זה המאורעות הקשים, האלוקים זה האור הגדול שנמצא בתוך הערפל הזה. הצדיקים מלמדים אותנו איך להתחבר עם האור הפנימי. יש כמה וכמה דרכים. דבר אחד זה לדעת שכל המאורעות, כל המלחמות, כל האיומים, כל ההפחדות, בורא עולם מוריד את זה לעולם כדי להוריד לנו אור גדול, שאי אפשר לקבל את זה בלי ההפחדות האלה, בלי כל המאורעות האלה. הצדיק מלמד אותנו איך להתחבר עם האור. כשכתוב משה ניגש אל הערפל, הוא עושה שביל ונתיב שאנחנו יכולים ללכת בו. אחרי שהוא הולך, אנחנו יכולים ללכת בשביל והנתיב הזה. על ידי ההתחברות עם הצדיקים האמיתיים ועל ידי תפילה, אנחנו נכנסים לשביל הזה להגיע לאור שנמצא בתוך הערפל. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.